אנחנו היום היו סעד של הספסנס, הישבר תופשין, פי אלף. אנחנו לומדים היום את הספסנס, פרשס בוי, תופרש מם, דבר מסחו בפוסיק ואוהל אויס היותכו. אחד השירים, לא זכרתי איזה שנה זה. הספסמס, מי שראי לי, זה טוב שם פי א', שבעצם כל שנה, כמה שאדם מוכן להפשיט את עצמו, איך אמרנו בשבס, כמה שאדם מוכן לשנות את עצמו, אז כך הוא מוצא בתוך הספסמס עוד יותר גדען, כמו הכל תלוי בבן אדם, בשינוי שלו, ואנחנו לא היום השינו אתמול, ושלא יסעני גוי, מהבחינת הנגוי, מהיינת ומהבחינת הנאית. פה הספסמס הולך להסביר בקטע הזה איך נהיו השינויים האלו. השינוי הזה, שבעצם השינוי מתבטא בזה שאני מגלה את הפנימיה של כל דבר. כי רק בחיצוניות יש הבדל ביני לבינך, אבל בפנימיס זה כל אחד, גם כל ההבדל בחיצוניס זה בעיקר באוילום, שזה נקרא המקום, אני פה, אתם שם. ובא פתאום וואי-פיי וזה עשה אותו למקום אחד באיזשהו מקום. אדם יודע גם שיכול במוח שלו להיות מחובר לכל בן אדם, בנפש נקרא לזה. שם זיקה הרבה שאין את לי בדובה. רק יש בחינה של זמן, שוב, זה משהו שמפריד אחד היום למחר, זה תחילת הגשם, או תחילת ההסטה, תחיל עם זמן, ויהיה ערב, ויבויקה, יום אחד, יום שתיים, יום שלוש, ארבע, חמש, שש, ואחר כך שבע, חזרו בחזרה למעל הזמן. רק יש את הנפש, שבעצם המקור אנחנו אחד, אבל אחרי ביאס אוילון, הזמן בעצם מפריד בינינו. למה? כי אנחנו לא אותו בן אדם היום כמו שהיינו אתמול. לא אותו מקום שהיינו אתמול, אנחנו היום. אותו דבר, היום עצמו, היום יש שם, והיום יש שם, תבוא לחתונה היום, שהיה צריך להיות מחר, זה לא... הכרת את החתונה. אבל במעלה, בעוד מסוים, במקור, שם הקדוש ברוך הוא הויו הויו ויהי אחד. והעבודה שלנו זה בעצם להחזיר את עצמנו בחזרה לעשות מהחומר צירה, מהגשמי רוחני, מהגוף, נפש. קדוש ברוך הוא ברא, התעתני משתמש עם הלשון של סב הקדוש ברוך הוא. לי יש לו דיר בתחתונים, אז הקדוש ברוך הוא, איפה התחתונים? התחתונים אומר לשון התכלס של הביר, זה עד שני ואוילום הזה הגשמי והחומי ממש. אז בפה זה היא התחתן במדרגה שאין תחתן למטה ממנה ואין הסטה אויר יסבורך. זה התניה המפורסם בלמד ווב שמדבר על נסע בקודש ברוך הוא יש לדיר בתחתן. זה מילה מה התכלס של האדם? שנפה להפוך את הסטרחה, את הקליפה ולהפוך את החושך לאור. שהקדוש ברוך הוא יאיר גם במקומות החושך בסתר אחר. יהיה יצא נאור מהחושך, וזה המלוך המעלם הזה, רק בן אדם יש את זה. אבל איך עושים את זה? נתן לנו את התורה, נתן לנו את המצווס. וזה התורה המצווס עושה שתי פעולות. עושה פעולה אחת, שצריך לזכך את החומר, לרכך את ההתנגדות של הגשמי. הדבר השני, האדם צריך להאיר את הפנימיה שלו, שהוא חלק לקיים עם הממש. יש לו זה, בדיוק ראיתי, שאדם יושן, כדור בעצמאלי, שישן, ואלי אחר כך, רפיים וטל שאל אותו, חצי שעה, מה, ראיתי שאלי ממלמל, מה ממלת? וממלתי שם, שזה מה שלימדו אותי שם, אני צריך פה בעולם הזה, ללמד אותך 70 שנה. מה הפירוש? אם אנחנו בשורש, אדם יכול לחלום חלומות על פני שנים בתוך החלום של רבע שעה.
מי שיגיד לו, יגיד לך באמצע השינה אתה חולם, לא יודע אחרי מה אתה מדבר עליו. אבל רגע במציאות זה צריך 70 שנה. זאת אומרת, בעצם מה שהזמן עשה, זאת אומרת, הגישם את זה, זה מלא פריד מן אחד ושני, אז נגמר יום שון, מתחיל יום שני, ענאי, וכך עכשיו, אז הכל חוזר בחזרה. יש חודש הכל חוזר בחזרה. אלו, זה העניין שהקדוש ברוך הוא נותן תחנות שאתה יכול לחזור בחזרה. אני אומר את זה עכשיו פה בתוך. פוסק בהוי אלוהי סייעת חול, מענתי את אוהי השם בפיך. על ידי המצווס, יש מצווס, יש מצווס. יש מצווס, כל מצווה, לשון של צף, זה כמו שהזוהר הקודש אומר, שאתה תיאג מצווס, תיאג איתן, עצס, איך להיות אחד מהרבן שלנו. אבל יש מצווס שהם המפתח לעסק הזה, זאת אומרת, הם מקשרים אותך בצורה כזאת, שבאמת זה תוכל להפיק מהמצווס, כי הגוף הרי מתנגד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו אויסס, זה תפילין, זה שבת, זה מילה, שזה אוס. מה המצווס האלה שהוי לו אויסס אותך? מה זה המצווס האלה שהקדוש ברוך הוא קרא להם אויסס? מה יש פה במיוחד בזה? זה אומר שאני כאויסס, עדי המצווס האלו ניסקן גיפורם, אנחנו מתקנים את הגיף אודם שכרגע הוא גשמי כדי שיהיה אוכל. מזקחים אותו, מרקחים אותו, את ההתנגדות של הגוף. שהגוף זה תאוות, הגוף זה משיכה לעולם הזה, הגוף זה פירוד. וכל שאתה משתמש עם התואר, התואר יכול גם לזקח וגם לעיר. אבל אתה חייב את המצוות האלה שעושים פעולה יותר של הניסקן, יותר של הזיקר של הגוף. וכל החיה בוי אור הפנימי של אודם. ואז כל פעם שאתה עושה מצווה, יוכל להעיר את הפנימי שיש בתוך האדם, שיעיר. זאת אומרת, בתוך האדם יש את הפנימי, אז האדם הוא חלק לכאן ממעז. רק מי מחביא את זה? הגוף. אז אנחנו צריכים לעשות פה, לרטש את הגוף, לזכך את הגוף, להוריד לו את הכמה סנגדה שאפשר, ואתה אומר, זה אדם זקן, אמר שהוא קם בבוקר, אבל כבר לא כואב לו כלום, סימן שהוא לא חי. זאת אומרת, כל זמן שאתה חי, יש שם הגוף, כל זמן שיש גוף, אתה צריך את התפילין, את השבת ואת המילה, שזה יזכך לך את הגוף, יתקן גיף אודם, ואז יוכל להיה באור הפנימי שבאודם, שזה חלק כל איש ישראל בתויר, זה החלק לכאן ממעל, שהתויר הוא חלק מיהודי, ויהודי הוא חלק מהתויר, שתי תיסור, רייסו וקידשי בריך אחד. מי מחבר בין היסור לקידשי בריך זה הרייסו, זה התוירה. זאת אומרת, כל יהודי הוא חלק מהתוירה. אבל כל יהודי צריך להתחבר בחזרה לעוד שלו שבתוירה. אז מי עושה את הפעולה הזאת? צריכים דווקא את התפילין. קרקפת את הלמונח תפילין, זה נקרא שבעצם אין לך את הכוח הזה להגיע לדבקות שהמצווה צריכה להביא לך בלי התפילין. זה אומר לי, יוכל היי באור הפנימי שבאודם, שחלק כל איש איסור בתויר, כל אחד מאיתנו דיברנו, יש את האות המיוחד, שאם חסר האות הזה, כל התויר פסידו. זה אומר לך, חי האוילום, שזה הרוך ניס. נוטה, נשבורכי, כאן זה בשרחני, כל אחד הוא חי לקרקן ינועל, אבל אנחנו צריכים לחבר עכשיו את החי האוילום שנצא בשרחני, לחבר את מה שיש בשרחני, בחזרה לחי העולם. איך זה נהיה? זה התפילין שהתפילין מזכך את הגשמי שמפריד, ואז עדי האדם נכנס לרוחניות יותר, וזה אומר לה, עדי שהוא חי את השפל, כמו שהוא לא שומע, אז כל שאתה חי את השפל, זה אומר לה, התור יתן לך את הזיכוך יותר. אדם שלא חי את השפל שלו, אז אין לתור מה לתת לו, עד את השם נאמונו, מחכים הספסי, רק כדי שאתה חי את השפע שלך, אז יותר זאת אומרת, אני צריך לדעת שאדם קם כל בוקר, הוא צריך להתחיל הכל מחדש. למה זה? בגלל השינוי של הזמן. אתם יודעים, לא היה זמן, זה היה הוי הוי מי, זה הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים כל יום מחדש לעשות מצווס, כל יום מחדש להגיד את המילים שמה אמרנו אתמול, כל יום מחדש נניח תפילין, למה? כי בעצם הזמן עשה פירוד בינינו לבין הכוח של, של,
של למעלה, את הכוח של למעלה אין פירוש, ולחזור בחזרה על האחדות הזאת, צריכים כל יום לתקן את הגוף מחדש, לחבר את הפנימיות מחדש, זה הדבר הראשון שצריך לעשות את זה, זה די התפילין, המירה והשבץ. וחזל דורשים מסביר. מי שצורך אויסס, אם הוא אומר, מתי צריכים את התפילין, התפילין צריכים דווקא רק באמצע השבוע, לא הייתי שבוע סביר מתואם, שהם עצמם עושה לעצמם עוש. זכרו לכם, תמיד אמרנו בשם גושה, ששישון יום כיפר, תשבו, שבס, פייסח, זה הכל בעצם אותו דבר, מה פשוט אותו דבר? כל שבס, כל יום תורים, לא צריכים את התפילין בשביל לעשות את הפעולה לזכך את הגוף. השבס עצמו, יהודי, נהיה הבחינה של שבס. מקבל נשום מישראל, כל יום תורים מקבל את המיוחד שלו, שאז בעצם זה מזכך לו את הגוף, עכשיו השאלה, מה רוצה לעשות עם הנשום הזה? צבירו פיש מצייטנו, או שרוצה למנף את החלק הנפש שלו לעיר עוד יותר. יש לפרש, כי עיקר ההסתר בואי למזר הוא הזמן, כמו שאמרנו קודם. עיקר ההסתר שגם משנה גם את הנפש שנמצא בגוף, וגם את המקום שנמצא בכל מקום נפרד, זה התחיל מהזמן שהדברך, הצמצום הראשון שהקדוש ברוך הוא כביוכל שיבש את הרוחני, לא שיבש, הקריביש נקרא לזה, או צמצם את העולם, זה היה זמן, מתחיל בראשית, שם עוד אין זמן, אבל הוא עושה יום ולילה, הוא עושה אור וחושך, ואחר כך הם משתמשים בביביה, ואחר כך הוא אמר לי, ערב היבואי כי יום איך, אז לאט לאט התחיל להפעיל את זה, זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את הקודקוד של הצמצום, שזה הזמן, ונסדר אותו מעל לזמן, זה בעצם מה שהתפילין צריך לעשות לנו, לקחת את הזמן כדי שנוכל לחיות מעל הזמן, לקחת את הטבע שנוכל לחיות מעל הטבע, שכל ימי המעשה, ימים של מעשה, כל הזמן, יש יום ראשון, יום שני, יום שלישי, אם אנחנו מסתכלים בשורש של הימים, שמה זה לא ימים, שמה זה ימים זה מידס, שמה זה חסד, גביר, תפס, נצח, עוד, יסוד, מלכוס, שזה שבע מידס, שבעצם פה זה נפרד לכל אחד ליום שלו, ובעצם שמה החסד כלול מגביר, גביר כלול מתפס, הכל כלול מהכל, רק עיקר ההסת הזה פה, בעולם הזה, שיום ראשון זה רק ראשון, לא שני, ושני זה רק שני ולא שלישי. והיו צדיקים שהמשיכו עד יום שלישי את השבס, והתחילו את השבס כבר ביום רביעי, מאיפה זה? בעצם במקום השורש שהם היו, אז ממילא הם חיים מעל הזמן. ועיקר ההסתר בעולם הזה הוא הזמן. ממילא כל ימי המעשה של ראשון, שני ושלישי, ורביעי וחמישי וערב שבס, הם אסלאפ שסעור אליון ביומם התחתונים, הקדוש ברוך הוא צמצם את ה... יומם העליונים, שזה החסד נקרא ביום התחתונים ביום ראשון, ביום שני כבר לא חסד, אבל במקור, גם ביום שני יש את החסד, גם את הגביר, גם את כל יום יש לו את כל השבע. לשבס, הקדוש ברוך הוא שם, צדיקים יומם לשבס, לא אומרים, הגתמור, הגתנך, בוקר טוב, לילה טוב. שבס אומרים גם בלילה, גם בבוקר, אומרים גית שבס, למה? כי שם השבס עצמו כבר אין את הבדלי זמנים. שבס היא עצמו עוז ואין בו מיני הסתר. זאת אומרת, אין שם את המשך של יום ולילה, או בחושך, בגוף הנפש, שם זה כול הגוף, לעומת השעי ששימי המעשה, שהם שיא הפירוט בין היום ולילה, בין הגוף והנפש, ואנחנו צריכים לעשות כל יום פעולה, להפריד, להחליש את הכוח הסנגד של הגוף ולהעיר את הנפש. מה שהייקם בשבס לא צריכים את הפעולה הזאת. כי שבס עצמו הוא כבר מעל הזמן הזמן האלה, אתה לא צריך לעשות פעולה להגיע לעל הזמן. היבן יוי סלושן הם עצמם עוז, מה פשוט הם עצמם עוז? הם עצמם עוז לא... זה לא רק השבס נהיה עוס, רק היהודי עצמו גם נהיה עוס.
פידי ורב הקודש ממז'ביש, האב טרוף, אלמאמה ויואים השביעי משבח ויואים יום השביעי משבח ויואים המזמר של יואים השבס, נפיקך יפרעלי ויבורכי ושבחי בפרעלי ושורים יאיץ והקדיש ישים חמקאי ניתומת. איך שאל האב טרוף, איך יכול להיות? יום השביעי משבח ויום השביעי משבס, נפיקך יפרעלי ויבורכי וקיים כל יצירות, שבי כל גדיל ובחורי, דין נרוקאי מלך ארץ הכל, אמר לך מניח לעם יסור ביום שבס קודם. אמר אבטוף, איך יכול להיות שיפועלי ביבורכי כל יציר אבלקאיל? תתאר לך, אתה תיכנס לאיזה מלך פתאום יום אחד ותוכל לדבר איתו, ואין לו שח כזה, אתה צריך להכין את עצמך, צריכים לתאם את זה, צריכים להיות ראוי לזה, ובכל מיני תנאים. איך אנחנו פתאום באים בשבס, ונעמדים לפוניו, ואנחנו נעמדים לכל יציריו, לפי כבר לכל יציריו, שבח עם כל הגדיל ובחוד ייתני, ומלך יועץ הכל, אמר לך מליך העם עשור שבס כל, שאיך אנחנו נעמדים שם? אומר, אמר אבטוב, יועם השבי משבח יועם. יועם השבי עשה איתנו את האפשות הזאת, את המעמד הזאת, את הרוכניס הזה, שאנחנו יכולים לשבח ולפועל, להפריך לבואלי, מבורך ולקל כל יצירו. זה מה שעשה את הפעולה. זה אומר פה, דיב מיואי סלושן הם עצמם עוס, מה פרוש, לפי דיב הרב הקודש ממז'ביש. אמר בביואי משווים משבח ואוימר, מה פרוש ביואי משווים משבח ואוימר, זה אומר שהיום עצמו של שבס, היא המאור לשבח לבואי יסבוך, מה כתוב במזמור של יום השבס? שזה לא טוב לא הודס להשם. זה אומר ברגע השבס גם מזכך אותנו, כמו התפילה שמזכך אותנו, שאנחנו יכולים לדבר על הקדוש ברוך הוא ולמצוא את הבחינה של האינסוף. אותו דבר השבס עושה לנו את הפעולה הזאת. אוכן, יקרא הפרש על בני ישראל עצמו. קודם אמר, ויום השביעי נהיה ביטו. עכשיו אומר, לא רק משווי, רק כלל יסור לבד, מי שיש בתופה יש מנטס, שם הספסמס מעריך את זה יותר, לקראת הסוף, ממש לפני הסוף, הוא אמר, ככה הקדוש ברוך הוא, בשבס קודש, נבדלי בני יסור ונסעלי, נאמר בהם אור הנשומי ישראל. כן, הם עצמם עוס, ומאלה בשבס קודש קוראים בסייפה טוילה ביסגלס, בכל הויסיס מסגלנה די הבתם, ובאמס איקר יסגלס הקדיש של בני ישראל כשהם נבדו למי הואימס, בשבס קודש הגוי אין לו חלק שם, הגוי ששובס נצחר מיסה, אויסי ביני ועיניכם ואין שם מגן אוכל, לכן יש יסגלס רב מייחד בבני ישראל, תסתכלו שם בטוף ריש ממטס, הוא מתחיל שם שאדם אפילו נברא במעל ישראל גדול עם המלוכים. רק מה? החטא הסתיר את זה, וכל פעם שאדם עושה מצווה, כל פעם שאדם עושה פעולה, שהוא מגלה שם את הקדוש ברוך הוא, אז במילה, זוכי לכל זה עדי יציאס מצרים. אז הקדוש ברוך הוא עשה זייך ליציאס מצרים. כמו שמצרים הוציא אותנו מהחושך הכי גדול לאור הכי גדול, כל פעם שאדם עושה מיצו זה בעצם מהירים לאודם האורס הגניזס בשורשם. נמשיך הלאה, וכן בני ישראל הם עצמם, והם על בני ישראל עצמם לחור לאויס, הגוף שהוא מלבש לנשום, ודי אויסס אלו מחלישים את התאוות, מחלישים את הכוח של הגוף, הכוח זה את הכוח ההתנגדות, הכוח של הגשמי, כוח של הרוחי, של החומי, והנשום המאיר, באוטומטי שאת, כמו שמענו בלטני אומר, הוא דלסליק בינוהר מבט שם בי, האור נמצא, אתה לא צריך לייבא את זה, זה חלק ממך, אתה צריך לחפש איך מחלישים את הכוח של הגוף. מבט שם בי, זה נקרא של גזע עץ, שרוצים להדליק אותו, וכל שתשים יותר אש, זה לא ידלק, אבל אם תפרק את זה לחתיכות קטנות, אז אוטומטי האש, זאת אומרת, האור הנשום שבן אדם לא מאיר, למה הבעיה הוא לא האור הנשום, הבעיה הוא הגוף. אנחנו צריכים להחליש את הגוף.
וזה הקדוש ברוך הוא נותן את האויסס האלה, שזה מחליש בעצם את הגוף. חיין עומך החומם בחידויס, אמר כוי לקרישמה בלוי צפילין, כמד עדס שקר. למה עדס שקר? כי בעד, כשמתי שהוא הולך להגיד עדוס, הוא צריך להיות ברור במה שהוא אומר. אבל הבעיה הוא שהוא לא ברור, כי הגוף משך אותו לפירוט. והנשום משך אותו לאחדס. ומה זה קרישמה? שמע ישראל, השם רק עין, השם אחד. לא רק אחד יוחד ומיוחד, לא רק השבר וקיים ואוילם ואבא פנס השמיים, גם עליך. אבל כל זמן שאתה נמצא בפירוט, אתה הולך להגיד עדוס על דבר שאתה בעצמך לא שם. זאת אומרת, לבני ישראל מעידים בכל יום על הבריס, ברוך כמו שקשורים, אתם עדיי. אנחנו בקרישמה אומרים עדס. אבל עדס אנחנו יודעים צריך להיות ברור, מי ש... משתתף פעם במשפט, הוא ראה את זה, יכול לראות מה, כל המשפט מסביב לקחת את העד ולבלבל אותו, זה היה ביום, זה היה בלילה, זה היה למעלה, למטה, בדיוק מי עמד שם, כן עמד שווה, ברגע שיש לו הסתירה הכי קטנה, ידע גנצה איידס פייף, זאת אומרת, צריכים, בלי מה זה ברור, בלי אסעבס, עניין העולם הזה, ולמה העולם הזה זה מבלבל סודו, כל דבר פה, ברגע שאתה חי, שהיום זה רק היום ומחר זה לא מחר, אתה חי רק את ה... אתה לא חי את ה... מההויבה לדעת שזה מתקשר מהאורה לעוס את זה, זה סך הכל, פעם אני זכור לכם, ולמשל מפעם היה את הפלטות, שהיה שער שירים, והפלטות האלה היה כזה מחט, ששמו על הפלטה, הפלטה היה חוטים, מאיפה יוצא הניגון, הניגון ששר, זה כבר יצא מתחת למחת, והניגון שצריך להכנס עוד לא נכנס, אז מה בדיוק המחת עושה? סך הכל מה שהמחת עושה, הוא מחבר בין העבר ועתיד להווה, זה בעצם מה שאדם, אם הוא חי את הרוכניס, ובעצם זה שהעולם עשה פירוד בין העבר ועתיד והווה, והכוח שלנו בתורה זה לחבר את העבר ועתיד והווה, זה הכוח של צ'יבה, זה הכוח של כל המצווה שמביא אותנו למען עולם הבא. מה זה עולם הבא? שבעצם לא אני, אין אני ואין אתה, אין פה, אין שם, אין היום, אין מחר. הכל זה זאת אומרת, אדם שמגיע לזה אף פעם לא מאחר, תמיד מגיע בזמן, אין כזה דבר שפספסתי משהו, כי כל דבר בעצם נמצא, אם אני כאן, הכל כאן. בלי אסעבס, עניון עולם הזה, המבל בן לאודם. לכן, אין יכול לבר עד זה בלי מצווה תפילין. ומי שאומר זה בלי תפילין, כאבה כמייר עד שקר. מה זה עד שקר? כי אין לך את הכוח הזה כי אין לך את הכוח הזה להיות ברור, מחכים לך. אני פשוט איחרתי קצת, מוכן. מחכים לך. אתה לא, היום לא אומר? המגיד שיר לא אומר היום. זה שום למען תהיה תורס השם בפייחו, שיהיה איידס אמס. אנחנו חוזרים בחזר איפה שהתחלנו. רואי לא יש עיות חוטוס, למען תהיה תורס השם בפייחו. מה זה בפייחו? אני צריך ממך את העדות, כל מה שבראת את העולם, ועלוי כל העם היו אז כשם השם נקרא לכו ויורי ממכו. אני צריך שאתה לא רק שאתה תזכח את עצמך לרוחנים, רק בסופו של דבר אתה צריך להעיד את זה לכל העולם יקיר ויעידי קריאוש וסייב. אתה צריך להיות כזה בהירות שאתה גם יכול להגיד עדס, והעדס זה ישפיע על כולם. איפה זה? בפיחו. מה פשוט בפיחו? שיהיה עדס אמס. קרישמה, שברגע שאדם אומר שמע ישראל השם אחד, בעצם יש רשי, שרשי מביא את זה, את הגמור, שרבי יוחנן משום בשם ביחוי, אפילו לא יקרו אודם, אלה קרישמה, שחרס וערבס, קיים לא ימי שמפיך ומפיזרח, לומר שאתה לא מפיך. ודובזה עושה לאומלוי בפני עם האורס, ככה שאני לא, אני לא יודע מזה. ובכל אופן, למה? כי ברגע שכל המצווס זה בעצם להגיע לתכלס אחד, להיות, כמו שאמרנו מה זה הקודש, להיות, לא תרג מצטרג, עייצס להיות אחד עם הרבוין שלהם.
אז ברגע שאתה אמרת שמע ישראל השם אלוקי השם האחד, והגעת לאחדות של הבורא כלום, אז בעצם זה בעצם כל התורה מצווה שאמרתי לך, וגיסו ביום לא יומש התורה. ברגע שאתה חי את האחדות, באמת אתה לא יומש, אתה לא זז מהקדוש ברוך הוא, שזה כל התכלס של התורה מצווה שמעשה תורה. שמע היא עיקר, כמו שהרמח"ל אומר, אדם צריך סוד העבודה, ושאלות מהיחסות החסידס והעבודה, שאדם צריך לדעת מה התכלס פה, מה התכלס פה, זה לסען יגל השם, כמו שאומר חז"ל, הכל קרישמע מקיים וגייסו בוי, כאילו קיים את הכל. כן, כסיב ודיברתו בום, מה זה בום? הפרשס האלה של קרישמע הם עיקר דיברתו, שאצלו יצא בפה, צריך להגיד את זה, זה לא מספיק במחשבה. בשחר בערב, זה שום הזה אנחנו חוזרים בחזרה. מתי צריכים את התפילין? מתי צריכים עוס בשביל לזכך את החומי שלך כדי שתוכל להגיד את העדי? זה צריכים עוס. זה הכל שיש עשמי המס, אבל בשבוס ומטויים, מסרויים עם נפושס ישראל, והם עצמם עוס ממש. הם כמו התפילין באמצע השבוע, היהודי עכשיו, זה, איך אומרים, מה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא, מי כעמך ישראל, ברגע שכלל ישראל, אז הם הבחינה של תפילין בשבת, זאת אומרת, לא צריכים את השבת, וכנסת ישראל יהיה בנזיגך, עד שכנסת ישראל, גם הוא אומר שיום ראשון קיבל זוג יום שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, מי יהיה בזוג שלי? מהכנס איסור בן זוג אחר, יכול להיות שיהודי יהיה בן זוג אחר, שבת זה דבר רוחני, זה כולו עליון לא תחתן, בגלל שיהודי יכול להגיע בשבת, האורס נשום מישראלה, שהם עצמו מעוס, ואומר אני אחד עם הבורא כלום, ואותו מצלוחו לי כתוב, הקדוש ברוך הוא שלא תפספסו שום דבר, שתגיע תמיד בזמן, את המילים הנכונות, האנשים הנכונים ברגע הנכון. כל טיפ, סיוס סיוס. שלום לכם.